טוב, אז אני ואחותי נוסעות עם סבא שלי, וכל שאר המשפחה שלי נוסעת באוטו משלה. אנחנו טסים לארצות הברית ל3 שבועות. הנה אחותי, וכל הדברים פה. אנחנו טסים קודם לדובאי, ואז נהיה 8 שעות בדובאי, ואז מדובאי לארצות הברית. ומי שלא ראה מה שהרסתי, אז יש ולוג. אז למה אתם עדיין פה? טוב, אז מי שנשאר פה, אז תישארו. אנחנו עכשיו בדרך ונגיע עוד כזה שעה, לא יודעת. הנה כולם, אחותי ישנה שם. אנחנו פה. טוב, אז אנחנו פה בדרך של הדרכונים. בדבר הזה של הדרכונים שבודקים. הנה אני. אימוש. דוידי. עכשיו אנחנו נותנים את... הנה רוב החבורה. דוידוש. זה החלק האהוב עליי, כאילו... איזה באסה למי שחוזר הביתה. עושה לעצמו את העגלה. הנה אבא שלי. אני מתעלפת. הנה בן גוריון. אנחנו עכשיו הולכים לקנות לנו נקניקיות. יש לנו עוד 1.5 שעה. אני וכל המשפחה שלי אוכלים נקניקיות. רק אחותי מגדול. ואת תחכו לחלק 2.